עכשיו הבעיה שרואים את הצבע של השקף. מה? זה לא לבן, תסלחו לי. מה לא לבן? רימורדי. מכרו לי שקף לבן וזה לא לבן. מי יסור? זה פשוט בעיה של JPEG. כשאתה עושה צ'אנק לבן ב-JPEG זה מה שמקבל. כן? JPEG? רגע, דברים האלה זה לא? אל תיצור JPEG. אני לא יצרתי JPEG. התוכנה שפעם יצרה לי גיפים, היא התחילה ליצור JPEGים, כי הם חייבים שגיף זה פטנט, ואז... אז PNG. הם יצרו JPEGים, מה אני אעשה? הם יודעים לקרוא PNGים, אבל הם יוצרים JPEGים, ואין דרך להגיד לו ליצור משהו אחר. זה מה זה, Magic Point? כן. אני הולך להיפטר ממנו. Magic Point תמיד יוצר ציורים? לרוב מזל באקספו שלו, מה שהוא עושה זה גיפים, ולא... JPEG. צריך ליצור PNG. יום יבוא ואנחנו... אני אעבור לדעת לעשות לי משהו אחר. לא, בטח משתמש ב-GD, בספרייה של GD. כן, ויש לי ספריות ל-PNG, אבל לא יודע. טוב, בוא נעזור את Magic Point. הרצאה אחרת. אוף טופיק. אוקיי. בואו נראה אלגוריתם מאוד פשוט של זה מנה זיכרון. לא יכול להיות. מנה זיכרון פשוט. מצאות החשוד. איזה חשוד? מנה זיכרון מאוד פשוט, שנועד רק להדגים איזה קונספט שינו זיכרון. המנה זיכרון שלנו, למשל, מחזיק פשוט רשימה מקושרת של כל הצ'אנקים הפנויים בזיכרון. תגיד את זה לאנשים שעבדו עם זיניוס ומסטרים, שזה רק נועד להדגים. אוקיי. לא, זה לא מאוד להדגים, הדבר הזה יכול גם ממש לעבוד. בזיניוס זה עובד מעולה. עובד מעולה יפה מאוד, בדיוק. עכשיו, מה שאנחנו עושים זה בתוך הצ'אנק של הזיכרון, אנחנו שומרים בהתחלה שלו, אנחנו שומרים בארבעה בתים הראשונים את הגודל שלו, ובארבעה בתים הבאים את הפוינטר לנקסט. כלומר, אני מעשה את הכתובת של הצ'אנק הבא פעמים. אוקיי? אני למשל נניח, יש לנו רשימה שיש בה רק צ'אנק אחד, אוקיי? הרשימה... צ'אנק הזה, יש כאן גם בלוק בגודל מסוים, גודל של 56 בתים. אוקיי, 56 במקרה שלי זה כולל את ההדר הזה. עכשיו זה כולל הבלוק מההתחלה עד הסוף. זאת הכתובת שלו, כתובת הקס ה-1000C. ופה יש את הכתובת של הבלוק הבא, שבמקרה שלי זה נעל לצורך העניין. אוקיי, לא סיב שכתי לסמן פה, אבל נעל. אם אני אקח לך רשימה שמכילה קצת יותר צ'אנקים. פנויים. אני מדבר על צ'אנקים שהם פנויים, free chunk list. אז הנה כאן יש לי רשימה כזאת, ואתם רואים פה הבלוק הבודד שלי, הוא מצביע על הבלוק הבא שנמצא בכתובת כזאת עם גודל של 88 בתים, והוא מצביע על הבלוק הבא, וכאן יש לי כתובת של 0. 0 מאחר שהיא לא חוקית, אז אין בעיה, ואני אומר, בעצם אומר את סוף הרשימה. מה עשה הדבר הזאת על הצד? מה? הערכה. זה ככה מסמנים מעל פוינטר בדרך כלל, עשר בתים. מאוד מקובל. כן, זה מאוד מקובל. אני מניח שזה המצאה של אלקטרונאים הדבר המוזר, או שמישהו מדעי המחשב שהחליט להרגיש שהוא קצת אלקטרונאי, אז זה בדיוק זה, זה באמת החפש. כן, אני מתחבר, זה בדיוק. בקיצור, אני לא זוכר מאיפה אני ראיתי את זה בפעם ראשונה בחיים שלי, אבל ראיתי את זה כבר לפני שנים. רואים את זה המון, המון המון, משתמשים בזה הרבה, זה מאוד מקובל. איך אחרת אני אעשה את זה? גדול. מה, אתה לא ראית את זה? לא. תשמע, אני את השמלה פה. מה את יותר מדי פעמים? לא משם. די, לא, היה חשמלאים, לקחו את הסימון של נל פוינטר בשביל הערכה. איך אנחנו עושים הפצעת זיכרון באלגוריתם המתוחכם והנפלא שלנו? אומרים לנו, תקצו לנו זיכרון בגודל X. מה שאנחנו עושים, אנחנו סורקים את הרשימה הזאת, מחפשים את הצ'אנק הראשון שהוא מספיק גדול. אוקיי? ברגע שמצאתי צ'אנק כזה, אני חותך אותו לשניים. אם הוא מספיק, כלומר, אם הוא בדיוק בגודל, אז אני פשוט אוציא אותו מהרשימה, אתן את הכתובת שלו ליוזר, ושלום ישראל. כמעט. מה שקורה זה שאני לא נותן לו את הצ'אנק המלא, אלא אם אתם זוכרים, נחזור קצת באחורה. בצ'אנק בהתחלה כתוב הסייז שלו, כן, ה-56 הזה, אוקיי? מה שקורה זה שאני נותן ליוזר פוינטר לכאן, לבית החמישי של הצ'אנק. למה אני עושה את זה? כדי שבשחרור זיכרון הוא לא צריך להגיד לי כמה זיכרון יש אחר. כמו שאתה יגיד לי את הכתובת הזאת, ואז אני אחזור אחורה ארבעה בתים ואני אדע בדיוק מה הסייז של הצ'אנק הזה. אוקיי? תוך
כאן באופן מיוחד. ככה זה לא מורה. כאן אתה מדבר כרגע על צ'אנק תפוס, לא על צ'אנק. לא, זה משהו כמו. יש לי צ'אנק פנוי. אני רוצה לתת ליוזר את הצ'אנק הזה. אני לא אתן לו את הצ'אנק הזה, אני אתן לו את הצ'אנק שמתחיל בבית החמישי. אבל גם תקצה צ'אנק פנוי חדש עם שיירית את הצ'אנק הפנוי. שנייה. בוא ניקח את המקרה שבו זה הייתי מבול. אוקיי? אז אני משחרר לו את הדבר הזה מכאן. כלומר, בעצם אני יכול לתת לו מתוך ה-56 בתים האלה רק 52. אוקיי? כי ארבעה אני שומר לעצמי כדי לשמור את הסייז של בלוק הזה. זיניו לא עושה. זיניו לא עושה זה כי בזיניו אתה צריך בפרי להגיד לו כמה לשחרר. אבל ב-C, בפרי אתה רק נותן לכתובת. אז ברור שהוא חייב לשמור באיזשהו מקום את המספר הזה. עכשיו, למה חשוב להבין את העניין הזה? א', אם אני מרחתי טיפה לפני הצ'אנק, אני מרח את המספר הזה. כשאני אעשה איזה פרי לצ'אנק שלי, המערכת השאלה תחשוב שהצ'אנק בגודל אחר לחלוטין, וכל מיני דברים מוזרים מפה. אוקיי? זה סיבה ראשונה לדעת למה יש את הצ'אנק הזה. סיבה שנייה שצריך לדעת שיש את הדבר הזה, זה בגלל שיש כאן בלבוז. תארו לכם שאני מקסה המון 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 בלוקים בגודל של ארבעה בתים. על כל ארבעה בתים הוא בעצם מערכת הפעלה תיקח 8. וזה אומר שיהיה כאן 50% בזבוז זיכרון. עוד מקום שבו כדאי לכתוב memory manager פרטי, או לא להקצות בלוקים במקרה קטנים. גם אתה מקצה בלוקים של 8 בתים, זה מקובל ברשימה מקושרת של לינקדאין, נגיד, אז גם כן בזבוז אטומי, בזבוז אטומי. שם אני בזבזתי עליו 8 בתים. בגלל הסיבות של אליימנט. אתה עדיין 50% בזבוז, ואז שוב פעם, זאת אחת הסיבות ב-STL שמשתמשים באלוקייטורס ונותנים לכם להקצות אלוקייטורס עבור האלמנטים בליסטים וכן הלאה, כדי שאפשר יהיה לעשות הקצאה זיכרון יותר יעילה. רשימה מקושרת כזאת, אתה בערך מקצה מערך, ואז בכלל אתה יכול להכניס אינדקס למערך. כן, אבל לא תמיד אתה זה פיקס, אתה לא יכול לתמיד מערך. מערך שגדל וכתב. תקראו למערך, לא חשוב. אוקיי, עכשיו במידה ואני, הוא מבקש ממני משהו שהוא יותר קטן מהצ'אנק שלי, אז מה שיקרה זה שאני אשים בהתחלה את הסייז של הצ'אנק שהוא קצר, את הכתובת הזאת אני אתן לו, זה הצ'אנק שהוא מקבל, וזה אני אפוך לצ'אנק חדש, אוקיי? זה הופך להיות צ'אנק חדש שאני נכנס לתוך הליסט המקורי שלי. כן. אתה יכול להגיע ל-33% מצור זיכרון. כי אם כל הזיכרון שלך הוא צ'אנקים של 12 בתים, זה תופס 4 בתים ראשונים לגודל, ואני מבקש ממך כל פעם 4 בתים, אז על 12 בתים, 4 בתים אתה שומר, 8 אתה מקצה לי, לא את כל השמונה, אתה מקצה לי רק 4, וה4 בתים הנוספים בצד, אתה לא יכול לעשות אותם כלום. נכון, הם מבזבזים. אז אתה יכול להגיע לפתולוגיה יותר גרועה. נכון. אכן, אם אני, זאת הסיבה גם כשמבקשים לעשות גודל מסוים, ביקשו לעשות 3, אני מיד מחזיר 4. כלומר, תכתוב, כמעט, קח את ה3 האלה, אבל יש לך גם את הרביעי, אתה יכול לשלם שמונה אם אתה רוצה. וזה אגב מוביל למערכות זיכרון שלא משפיעות בכלל לתוכנית. ביקשתי לעשות 3 בתים, בפועל קיבלתי 4, אוקיי? עכשיו בגלל באג, במקום לכתוב לבית השלישי, כתבתי לבית הרביעי. מערכתי את הזיכרון. באופן מופלא, לא יקרה שום דבר, אני אצליח לי לקרוא משם, הכל יהיה בסדר, לא תהיה שום בעיה. יום אחד אני משנה את ה-memory manager שלי, אני עובר למערכת הפעלה שיש לה, לסביבת הריטה שבה יש ה-memory manager שונה, או שאני משנה את המיקום של הבתים שלי או כל מיני מסוג הזה, ואפילו בפדר פתאום המריחה אותי מופיעה. משנה את הגודל של הבאפר מ-17 ל-20, פתאום בדיוק. משתנה פתאום. וזה באגים שעוקצים נורא קשה, כי בדרך כלל כשאני... מה שיניתי בסדר? אני בודק מה שהייתי לא מזמן. ובעצם הבאג הזה היה מבאג שעשיתי לפני הרבה זמן. ווואלגרין גם את זה... ווואלגרין מוצא את זה, כן. מה שוואלגרין עושה... לרחות בתוך הבלוק? אנחנו, כן, אנחנו נדבר אחרי זה עוד מעט. כן ולא, אנחנו נדבר על זה. בלינוקס, דרך אגב, יש מקום שהם במודע משאירים מרווח בשביל מריחה. יש לו שם סלופ 4 ורשום ליד זה בקומן, a bug overwrites this buffer above by 4. אתם בקרן? כן. אוקיי. טוב. בואו נניח שברשימה שהייתנו מקודם ביקשנו להקצות 64 בתים של... 62 בתים. יש אליימנט לארבע. נכון. 62 בתים. אז מה שקורה זה שבעצם הראשון היה קטן מדי, השני היה מספיק גדול, ואז הוא חתך אותו, נתן לי לכתובת למה שצריך, בפועל רשם כאן 68 כמה שהוא קצת זה הליינד, ונשאר כאן בלוק של 20 בתים, שנכנס לתוך הרשימה המקושרת המקורית. אוקיי? מאוד פשוט.
כשאנחנו רוצים לעשות deallocation, אז מה שאנחנו עושים, עושים את התהליך ההפוך. לוקחים את הכתובת שקיבלנו מהיוזר, חוזרים לארבע בתים אחורה כדי למצוא את הסייז, כמובן שאם הוא נתן לי כתובת שהיא בכלל לא נכונה, כי נמריכה לו, אז אני עדיין חוזר ארבע בתים אחורה, אני מוצא שם מישהו מספר, הוא אומר, זה סייז של בלוק. עכשיו הבלוק הזה משוחרר. בלוק משוחרר לא יחזר. אוקיי? זה אומר שאם נתנו לי כתובת לא נכונה, יכול להיות שאני בכלל אשחרר במקום בלוק קטן, אני אשחרר בלוק ענק, ואז בעצם אני אשמש על חלקים של זיכרון שכרגע בדפוסים משוחררים, ואחרי זה, בהקצאות הבאות, אני אתן הקצאה כפולה, אותו אזור בזיכרון יוקצה לשתי מטרות שונות במקביל. אחת הדוגמאות העדכניות לגבי זה האדם בעיפורי המפורסם. הסופרי, אחר כך הסופרי עוד פעם לא תקטור. כן. מה שאתה מתאר פה זה קורה גם במנהלי זיכרון אמיתיים? מנהלי זיכרון אמיתיים בסך הכל לא שאני מצורף מאוד דרסית לדברים האלה. אליימנט יש להם שמה, יש להם את הנושא של שבירה של תאים, הם שומרים בדרך כלל את הסייל של הבלוק באזור של הבלוק. נכון, הם לא עובדים עם לינקליסט ככה, עובדים עם body system, זה מקצים מראש רשימות לכל מיני גדלים אופטימליים של זיכרון וכן הלאה, אבל תכלס מלמטה יש להם מבנה נתונים מאוד מאוד דומים לרעיון הזה. שהגודל מופיע על ה... הגודל מופיע שם, כן. ואגרי תופס שאתה עושה פרי למה שלא הקצאת? כן, כן. עכשיו, אם הקטע שעושה פרי של מה שלא הקצאתי, באמת עושה ברדק אותו מבה... כן, כן, כן. מה שאני אומר עכשיו זה לא בין הזיכרון הזה, אבל זה קורה בפועל. לפני כמה ימים עשיתי פרי כפול ואהבתי. אבל ולדן שהוא תופס את זה רק אם זה באמת קרה ברנטיים, הוא לא תופס את זה אם תיאורטית יכול לקרות. ולדן זה תוכנה של רנטיים ולא של סטטיק אנליסיס. מי שיכתוב תוכנה כזאת לסטטיק אנליסיס ישלים בעצם את החסר במה שחסר בוולדן. ישלים גם את בעיית העצירה, אבל לא משנה. תכתוב תוכנה שמוצאת 50% מהמקרים האלה, דיינו. גם אז פתרת את בעיית העצירה. 50% מכל הילד בתוכנית נתונת, יכול ליצור כזה. בעיית עצירה זה בעיה שיש במוח של כל מי שלמד המדעי המחשב. ואז כל דבר שזה מזכיר את בעיית העצירה, אתה יודע. תלמד חישובים. אוקיי, אז עשיתי בקצור את הפעולה ההפוכה, וכמובן ששימו לב שבפעולה של הפרי, אם אני, כשחררתי בלוק ואני רואה שיש בצדדים שלו בלוקים משוחררים, אני לא אשמור אותם כשני בלוקים נפרדים, אני אמזג אותם לבלוק אחד ברשימה. אוקיי? כי אחרת אני אקבל פרגמנטציה נוראית של הזיכרון. בסדר? זה אומר שבשחרור אני אתכן מצב שאני אחבר שלושה בלוקים לבלוק אחד. זה ששחררו אותו, זה שמיד לפניו וזה שמיד אחריו. אם אתה מתאמץ, אתה יכול לגרום לצריכת זיכרון עוד יותר פועל. אתה יכול לעשות פרגמנטציה כזו, שאתה תישאר עם בלוק קטן של 8, מימינו ומשמאלו 4, ואז עוד בלוק של 8, מימינו ומשמאלו 4. זה היה 50%. ושם הדבקתי שמונה משני הצדדים. אז כל פעם שעושים פרי אתה בודק אם הדבר הזה בדיוק צמוד לבלוק הבא. לבלוק הבא או בלוק הקודם, ואז אם ככה מחברים את זה לבלוק אחד גדול. כי אחרת, בלוקים יחתכו כולם, ואז אף פעם לא יהיה בלוק מספיק גדול להקצות. עכשיו, משהו אחד שלא הזכרתי באלוקציה, זה, תכף אני אגיע אליו, שמה קורה עם הרשימה בכלל, אין לי מקום לעשות זיכרון. זה לא מה שנגמר הזיכרון של הפרוסס, זה אומר רק הרשימה שלי נגמרה. האלגוריתם הזה בעיקרון הוא אלגוריתם יחסית טריוויאלי, הוא נראה מאוד טריוויאלי. בכל זאת הוא יחסית יעיל מסיבה מאוד פשוטה, יותר יעיל ממה שהוא נראה לפחות. כי מה קורה? אנשים אומרים רשימות מקושרות זה דבר מאוד לא יעיל, וקצרה לא צריך לרוץ על כל הרשימה. ואני שואל, בעצם מה גודל הרשימה? בעוד אני חושב שבהתחלה אני הצאתי בלוק אחד, אוקיי? אז הרשימה בגודל של בלוק אחד. הקצאת עיקרון הראשונה, הורדתי את ההתחלה שלו, נשארתי עם בלוק אחד. עוד הקצאה נשארתי עם בלוק אחד. כל סדרת ההקצאות הראשונה, עד השחרור הראשון, משאירה את הרשימה של הפריליסט בתור בלוק אחד. רק כשמתחילים שחרורים, אז מתחילים להיות לי עוד בלוקים פנויים, כי הם שהם נפרדים, כי הפרי לא בהכרח באותו סדר שבו עשו את האלוקיישן. אבל יש סיכוי גדול שאחרי זה יעשו שוב עם האלוקיישן מחדש של מה ששחררו מקודם, ועד שכל הרשימה תקטן. מצד שני אתה עלול לעשות, נניח עשית מלוקים. שוב, אני לא בא להגיד שהשיטה הזאת היא שיטה נכונה וככה צריך לכתוב ממומנג'ר וכל השאר זה בולשיט.
בואו נעזוב את המקנה הפתוקולוגי קצת, בסדר? אתה יכול לעשות גבינה שוויצרית, אם אתה ממש מתעקש. בדיוק. ויש אחרת בדיוק כדי לבין קצת. מה שחשוב זה... בזיניות. שוב, מה שחשוב זה לא למצוא את הפאטרן הספציפי שדופק אותך, אלא להבין שיש פאטרן כאלה, ולהיזהר מהם. להיזהר מליצור אותם. אוקיי? הייתי מתכנס לדחס את זה, זה היה יותר זמן פשוט. אין נושא מזמן. מי שרוצה לקרוא כל מיני טכניקות מקובלות של הקצאת זיכרון, אז היו הרי שבו מופיע. יש לנו מאמר שמישהו, לא זוכר כמה אנשים כתבו באיזושהי אוניברסיטה, שעושה השוואה בין כל מיני שיטות של ניהול זיכרון שקיימות. מקובלות. אז יש שם, מי שרוצה לדעת איך מנהל זיכרון אמיתי עובד, אז יש שם דוגמאות. קצת לגבי ההתנהגות של ה-Memory Manager וניהול זיכרון של יוניקס. אמרתי שבהתחלה אני מתחיל מבלוק אחד. בלוק אחד של פרי. עכשיו, כמו שהזכרתי מקודם, כשפרוסס מתחיל לרוץ, אז לא מקסימו את כל ה-4 ג'יגאבייט זיכרון הווירטואלי שיכול לבקש להקצאה באופן תיאורטי. מקסימו אחר כך חלק קטן מזה. אם יוצא עוד, אם הוא. למעשה הוא יוצא עוד, הוא צריך לבקש עוד. Okay. יש סיסטם קול שנקרא בשם BRK, או library function שנקרא בשם SBRK, שאומר, תגדילי את הדאטה סגמנט עד לכתובת הזאת והזאת. מתוך ההנחה שבדאטה סגמנט זה המקום שבו אנחנו עושים את ההקצאה הזיכרון. כן, אנחנו לא מגדילים את executable. זאת העניין. מה שקורה זה שהמנה זיכרון, כל פעם שבבקשים לנו הקצאה זיכרון ואין לו מקום, או כי כל הבלוקים קטנים מדי, או... כי פשוט כולם ביחד קטנים מדי, הוא בונה מערכת הפעלה ואומר לה, תביא לי עוד, אני רעב, אני אצא עוד קצת רם. ואז המערכת הפעלה נותנת לו עוד רם, והוא הופך אותו להיות בלוק אחד גדול, פרי חדש, ומתוכו הוא יקצה לנו את הזיכרון הזה שאנחנו צריכים. עכשיו, כמו שאמרתי, בפועל זה לא יעשה כאן בהכרח את ההקצאה של ממש של הפיזיקל רמפייג'יז, אלא הם יקצו אותם כאשר יצריכו אותם בפועל. כי אם אני אחרי פשוט בטוח, בגלל שנתנה לי, יתן לי ג'יגה בזיכרון ובפועל אני אשמש בחלק קטן, אז חבל הזמן. אגב, נקודה לגבי מה שאני קודם, בדרך כלל משתמשים ב-BRK להגדיל את הדאטה סגמנט ולא מקטינים את הדאטה סגמנט. כי תחשבו, כדי להקטין את הדאטה סגמנט אני צריך לדעת שכל האזור בקצה שלו לא תפוס. בדרך כלל זה לא המצב, ולכן בדרך כלל פרוססים גדלים, אבל לא קטנים. יש מקרים אחרים שבהם מוצאים זיכרון לא על ידי BRK, על ידי memory mapping או כל דברים מהסוג הזה, ואז ייתכן מצב שבו הפרוסס גדל, הזיכרון שלו גדל ואחרי זה קטן. Okay? מי שיקרא למנהל זיכרון של דאגלי, אז יראה שיש מקומות שמעל גודל מסוים הוא מוקצה בעזרת AMAP, ואז אם משחררים את זה, הוא מוריד את כל ה-AMAP בבת אחת. מה שאומר, רגע, מבחינת ה-entry בפרוסס טייבל, זה אומר שאם אני... אתה תריץ PS ואתה תראה שהגודל של הזיכרון, שהזיכרון של פרוסס תופס, גדל, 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 גדל. עשית פרי, הוא לא קטן. מה זאת אומרת מקצה? מה זאת אומרת גודל של מוקצים לזרתם? הפרי מאפ ממפה איזשהו קובץ, איפה... לא חייב למפות חולץ. אתה יכול לבקש אותו כמו שתרצו הפרוסס. פרייבט, ואז מפרצה לך פשוט בלוקים שפשוט מרובים לאן שהוא. זה סוואפ, מה שזה לא יהיה. בווינדוס הם רושמים שיש, הפונקציה הלוגית בווינדוס. אתה שוב, אתה שוכח איזה מועדון אנחנו. עזוב את זה, עזוב את ווינדוס, תעשה את זה. בוא נעזוב את זה. /dev/nal. אני שמח ביותר, אבל מה לעשות dev/nal לא קיים. אוקיי, איפה היינו? אוקיי, אז זה מה שרציתי מאוד להגיד לגבי הנושא של הקצת זיכרון, זה תראו, פרוסים גדלים, בדרך כלל הנטייה שלהם לא לקטון. אז אל תניחו שאם עשיתם פרי והוא לא קטן, משהו לא בסדר. זה בסדר גמור, הוא לא אמור לקטון. לגבי הספרייה של הניהול זיכרון, כפי שאנחנו סיימנו, אין לה זיכרון משלה, זה לא פרוסס עצמאי, זה רץ בתוך הפרוסס שלנו, ולכן הזיכרון שבו היא משתמשת הוא כחלק מהזיכרון של הפרוסס שלנו. וזה מה שכמו שאמרתי קודם, מריחת זיכרון שאנחנו עשינו יכולה למרוח לא רק את הזיכרון שלנו, אלא גם את הזיכרון שבו מלוק משתמש להקצות זיכרון. כדי לשמור את הפריליס שלו או כל דברים מסוג לזה. ואז זה מסביר למה לפעמים תוכנית אפה, אני מסתכלים בכל זאת, תרוץ שהיא הייתה בכלל בסטאק בתוך מלוק או בתוך פרי. אם אתם אומרים דבר כזה, כמעט בטוח שאתם מערכתם את הזיכרון הרבה יותר מוקדם, לא יודע איפה,
ומרחתם את הטבלות זיכרון של מאלוק. ואז אחרי זה פייף לכם, נו. רגע, גיא, אני אתן לקחת אחד אחורה. כן. נגיד שאני... אני מפיר שרחים, האמת שכבר לא שבכלל תורכים לשים סורק ספייס, אוקיי? אוקיי. עכשיו, זה אומר שבעצם, ברגע שהאפליקציה ביקשה זיכרון, נגיד אני מריץ איזה, אני יודע מה, בדרך כלל גרפיקה, זה אלה שלוקחים הרבה, KDE משום מה, אתה היה צריך להציג איזו תמונה גדולה, לקח לזיכרון, כמה מגות טובים, ואחר כך תמונה אפה. אז זה אומר שעד שאני עושה ריבוט, או... לא, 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 לא. תיקון. כשהפרוסס יוצא, כל הזיכרון שהוא תפס משתחרר. אבל KDE לטובת העניין... לא קשור, לא קשור. מי שעשה זיכרון זה פרוסס. ברור. אין KDE, יש פרוסס. ברור, אבל אם ה-KDE עשה את זה... מה זה ה-KDE? ה-KDE, אין דבר כזה. יש לי ארבעה כאלה שאני רואה. שנייה, KDE זה אוסף של הרבה פרוססים. אותו פרוסס שעשה זיכרון, ברגע שאותו פרוסס יוצא, כל הזיכרון שהוא מוקצה משתחרר. בפרט זה מוקצה בלוק גדולים, הוא אמר, זה יש פעמים אולי, למשל. בדרך כלל... זה שאם לרוע מזלך, זה הדסטופ שלך, תתקרח לצאת מהדסטופ, זה לא ריבוד. מה זה מהדסטופ שלך? בסדר, אם זה פרוסס שלא יוצא אף פעם, אז נכון, הזיכרון לא ישוחרר. בגלל זה גם... בגלל זה שהוא מוקצה את זה גדולים, הוא עושה... הטסקים שלו אחת לכמה זמן? הפאצ'ים מתחילים את הטסקים שלו אחת לכמה זמן, כדי שאם יש דליפות זיכרון, אז שהם לא יגדלו יותר מדי. לא יודעת, לפי מה שאני יודע, הסיבה שהם עשו את הדבר הזה. אמרו, בטח יש לנו דליפות זיכרון, לא מצאנו את כולם, אז בואו נעשה את הדבר שמגן את הדבר הזה. לא רק זיכרון, גם ריסוסים אחרים יכולים להיות דרכך. זה פריקושן כזה, זה לא משהו שאתה חייב. אגב, סוואפ כדאי תמיד להקצות, כי כל הזיכרון שיש לכם שם... תזכרו שוב פעם. שנייה, שיהיה ברור העניין הזה. יכול להקצת גם קור פייל. עשית פרי, שנייה, שנייה. אם עשית פרי, את הפרוסס לא קטן, זה לא מה שזיכרון הלך לאיבוד. אם הפרוסס יעשה שוב פעם מעלוק, אז הוא יקבל את הזיכרון שכבר יש לו. אוקיי? הוא לא יגיד למערכת הפעלה, זה זיכרון שהלך לפח, זה תעזבי אותי, אני רוצה זיכרון חדש, יותר טרי. אוקיי? ולא עומד לדבר כזאת. אז זיכרון זה דבר שממוחזר. זה מחזור קלאסי, אקולוגי מאוד. החדש, הממורי הלוקטור החדש, המודרני יותר יעשה את מה שאמרנו. לא, כל הממורי הלוקטור נורמלי. לא, לא עשיתם במורי. הדור הבא יעשה, יבקש זיכרון טרי. אוקיי. לגבי איפוס זיכרון אגב? אז תכף אני אגיד לעניין הזה, בסדר? אני נהיה סיקיורי. אוקיי. גם לוקח את הזמן. טוב, נו זיכרון ב-C. בסביבה של C, יש סביבת ראנטיים שבה יש מנהל זיכרון... טוב. שפת C היא שפה מאוד מאוד בסיסית, ולכן המנהל זיכרון שלה מאוד חשוב, בגלל שבעצם בכל... שפה אחרת, משתמשים במאלוק. למשל, תעשו, אם אתם עובדים עם G++ ואתם מקצים זיכרון בזאת ניו, ניו קורא למאלוק. ודליט קורא לפרי. אוקיי? כלומר, כל מה שנכון ל-C, בלינוקס עם GCC נכון גם ל-C++. יש עוד דברים נוספים מעבר לזה של C++, אבל... לא, יש גם פרל כתוב ב-C גם כן. נכון, גם פרל כתוב ב-C ועד יש השפעות שם וכן הלאה. אז חלק, צריך לזכור את הדבר הזה שכולם משתמשים בדבר הזה. תזכרו רק שיכול להיות שפרל יש לו מנהל מזיכרון משלו שיושב מעל גבי מאלוק והוא משנה את, את התמונה לגבי איך שמאלוק מתנהג. C זה שפה מאוד נמוכה, אנחנו עובדים בשפה של מאוד לואו לבל, זה עושה לנו הרבה כוח ויחד עם זה גם הרבה אחריות. מי שלא רוצה להיות אחראי על הזיכרון שלו שיכתוב בג'אווה, בפרל, בפייתון וכן הלאה. ואם רוצה. מי שרוצה לכתוב ב-C, אחראי לזיכרון שלו. והאחראי לזה יכול להיות כבדה. זה אומר למשל, תריצו פעם בשבוע ולגן על הקוד שלכם. תריצו לפני כל ריליז ולגן על הקוד שלכם. תריצו כל פעם שיש לכם באגים מוזרים ולגן על הקוד שלכם. וכן הלאה. אגב, ואגן זה לא... תזכור שוואגן זה לא תרופת פלא, כאילו. ואגן זה תרופת פלא. אבל לא תמיד הוא... לא, דליפות זיכרון, אם לא קורות תמיד, יכול להיות דליפות זיכרון שקורות רק במקרים יותר. אין ספק שיכולות לקרות, אבל מה שקורה שדליפות זיכרון שלא קורות תמיד, בדרך כלל גם... אז מה אכפת לך? סקיוריטי. סקיוריטי. דליפות זיכרון וסקיוריטי אין להם שום קשר. מריחות זיכרון וסקיוריטי. מריחות זיכרון, כן. מריחות זיכרון וסקיוריטי זה משהו אחר. אני עכשיו מדבר, הסקירת אפליקציה לא מקראת שבן אדם שרוצה שזה יהיה סקיור, סקיור, סקיור. אני אומר מנקודת מבט שבן אדם שרוצה שזה יעבוד, יעבוד, יעבוד. זה היה נקודת מבט שמביאה את רוב הסקיוריטי. לא בדיוק.
זה לא שאומר שאני עכשיו יושב באופן פרוע, אבל זה כל דבר אחר, אמרת, לא, אנחנו צפה גנדים, צריך לנו כבר דמיות. ברור שלא. ברור שצריך להיזהר בכתיבה. אבל אני אומר, כמה שלא תהיה זהיר בכתיבה, עוד לא נולד התוכניתן שאין לו באגים של סקיורטי בזיכרון. והראיה, OpenSSH. נסתכל כמה באגים יש בתוכנה שאמורה להיות שייכת ל-OpenBSD, רק הפעלה שהתפקיד שלה זה שיעשו לה אודיטינג על כל הקוד שלה, ועדיין יש מלא מלא באגים בעיות של מלכות זיכרון ובעיות אחרות גם כן. אין מה לעשות, אנחנו חייבים לעזור בכל מיני כלים כאלה, כי בשיקומות כמו שאנחנו כותבים, יש אנשים כמו Qmail או DJVDNS, מופרעים יכולים. אוקיי. אוקיי, סטאק. הסטאק בעיקרון, המתפרוסס מסתמש בו כדי לשמור את שרשרת הקריאות של הפונקציה שכרגע פעילות. פונקציית main קראה ל-a קראה ל-b, אז יהיה לנו בסטאק פריים עבור main, מה שקרה סטאק פריים, סטאק פריים אחריו עבור a, וסטאק פריים אחריו עבור b. מה יש לנו בסטאק פריים הזה? יש לנו א' את הכתובת חזרה, או כשנרצה לעשות ריטרן מהפונקציה לאן לחזור, כי ריטרן מפונקציה מה לעשות זה go to, וכל מי שסביר לכם אחרת משקר. יש לנו את הפרמטרים לפונקציה, שנדחפו לתוך הסטאק. אוקיי? אלה אם כן, הרבה דברים להיות ברגיסטרים, אבל מופיעים כמונים נמצאים בסטאק. ויש לנו אחרי זה את המשתנים הלוקליים של הפונקציה, שנמצאים גם כן בתוך הסטאק. אוקיי? כשאני רוצה לקרוא לפונקציה, אני רוצה לעשות סטאק פריים, ואז לעשות סטאק פריים, זה בסך הכל להגיד לסטאק פוינטר, תתקדם בכך וכך בתים, זהו. עכשיו, אני בתוך הבתים האלה, אני דוחף את התוכן שאני צריך. בבית הראשון זה הפרמטר, בארבעה בתים הראשונים זה הכתובת חזרה, הנה הכתובת חזרה, פה אני דוחף את הפרמטרים, הנה פה המשתנים הלוקליים. אין כאן פעולה של הקצאת זיכרון, זה מה שחשוב. אוקיי? כלומר, הקצאה של משתנה לוקלי היא פעולה מאוד זולה. להגדיל את הסטאק פוינטר. ככה עובד גם הלוקה, אבל לא בדיוק ככה. כיוון שכאשר אתה קורא לפונקציה, אם אתה יודע שאתה הולך להגדיל עכשיו ארבעה פרמטרים שהם תופסים גודל כזה וכזה, אתה לא חייב להגדיל את הסטאק פוינטר ארבע פעמים. אתה יכול להגדיל אותו גם פעם אחת. ואז לעבוד לפני אופסטינג. אוקיי? עד כמה שזכור לי, ה-GCC לפחות שהוא יותר קודם, זה באמת עושה את זה ככה. יש לך שני פרמטרים, הוא לא יגדיל את הסטאק פוינטר פעמיים, יגדיל אותו פעם אחת ויעבוד עם אופסטינג. אבל אני לא זוכר בדיוק, צריך להסתכל בטוטוריאל שם. יש שם קודים אסמבלי כדי לראות איך הדברים מתפקדים. אוקיי. אז זה לגבי הסטאק. המשתנים הלוקליים, כמו שאמרנו, נשמרים על גבי הסטאק. הם נמצאים שם אחד אחרי השני. ובואו נעזור כרגע את הנושא, יש סטאק גדל כלפי מעלה, סטאק גדל כלפי מטה, מה זה הפרמטרים. בואו נקרא נניח לצורך העניין, ולצורך הדוגמת קוד שאני רואה עוד מעט, שהמשתנים נשמרים, אם יש לי אינט A ואינט B, אז A נמצא בכתובת זיכרון מסוימת ו-B נמצא בארבעה בתים אחרי כן, כתובת יותר גבוהה. סתם אני מניח הנחה שיהיה לצורך הפשטות של הדיון. אם המשתנים האלה נמצאים כולם ברצף באזור זיכרון, אז אם אנחנו הולכים כתובת לאחד מהם, אוקיי? ומנסים לכתוב דרך הפוינטר הזה, אוקיי? פוינטר לאחד מהם, ומנסים לכתוב דרכו עם טעות, עם גלישה, אנחנו נמרח משנה אחר לוקלי בפונקציה. וזו תקלה יחסית שכיחה, אוקיי? גם במשתנים גלובליים זה יכול לקרות ככה, כן? אם אני גלשתי ממערך אחד, אני ברחתי אחד זיכרון אחר לגמרי. רק שבסטאק יותר קל לגלות אותם כי אתם יודעים שהם נמצאים ברצף. עם מלוק אתם לא יודעים בדיוק באיזה סדר הוצא לכם את הדברים. ואם יש לי אפילו מזל יותר גדול, אני יכול גם לראות את הכתובת חזרה של הפונקציה. אוקיי? אז במקום מה שאני אחזור, מה שאני צריך לחזור, אני אחזור לאיפשהו שמה בטיזינבי. וכעבור זמן מאוד קצר תקבל... אני מתרסק לחלוטין, ואחרי זה מישהו יוציא אקספלייט לתוכנית שלי. לגל אקסטרקשן, איזה סיגנל זה תקבל? סיגיל. לא, זה משהו אחר, שזה גם יכול להיות. לגל אקסטרקשן כן, כי אם אני עושה ריטרן לכתובת לא חוקית, יכול להיות שזה לא כתובת אליינד לפקודה, ואז קוראים שם משהו שבכלל לא פקודה אפילו. לא אליינד יכול ליצור גם באסר, נכון? לא אליינד יכול ליצור באסר, ואם זה משהו שהוא לא פקודה, אז הוא יכול להיות סתם כתובת פקודה לא חוקית. לפני כמה זמן מי שתן את ההרצאה שדיבר על זה שעושים את זה בכוונה בשביל לקפוץ למקומות. כן. אני מניח שהוא דיבר על מבין של הסטאק שם או משהו. כן, כן, הוא הסביר את זה. בסדר, אם ככה אני חוזר על עצמו. בסדר, אז טוב, אז רק דוגמה אידיוטית, יש לי כאן מערך int numbers 2, אחריו int j, j שווה ל-2, אני מפיץ את התוכן של j,
מה זה ידפיס לי? מספר 2, אחרי זה אני רושם numbers של 2 שווה 3, אני אדפיס את J, מה זה ידפיס לי? ידפיס 3 כנראה. אגב זה לא חייב להדפיס 3 כי זה תלוי גם ב-end ימס. האם J נשמר מ-XX פלוס 1 יצאו? ספציפית למקרה הזה, מכיוון ששני ימין זה לא משנה. צודק. אבל זה כן יכול להיות הליין... לא. לא, אין כאן בעיה של הליין, זה יכול להיות בעיות אחרות. בקיצור, מה שקורה שאני אדפיס כאן את ג'י, אני אקבל 3, למה? כמה שאני גלשתי עם המערך, וזה משנה לו כאן לסטאק. דווקא יכול להיות שהליינמנט יציל אותך. אם אינט נגיד זה שני בתים, והליינמנט זה 8 בתים, אז ג'י הוא כבר רחוק. לא, אבל לא יעשה הליינמנט. זה מה ש... בדיוק מה שדיברתי מקודם, שיש כאן גלישה קטנה, לא רואים אותה כי היא גולשת למקום שהוא כרגע פדד, שהוא לא בשימוש, והבתים, תשנו את הטייפים שלכם, פתאום יחשף. אוקיי, אז בקיצור... זו דוגמה קלאסית למריחת זיכרון על הסטאק, בגלל שזה מהסוג הזה. מערכים על הסטאק זה דבר מאוד מסוכן בקטע הזה. מערכים על זה מסוכן באופן עקרוני, כן? בכל מקום זה מסוכן. אבל פשוט, על הסטאק ספציפית תסתכלו שהמערכים שלכם מגישים להם נכון, גם בדרך כלל יותר קל לבדוק את זה, כי הפונקציה שלכם הרי נורא קטנה, אתם לא כותבים פונקציות של 200 שורות, נכון? אז בדרך כלל אפשר במעבר על הקוד למצוא בעיות מהסוג הזה, גם בדיוק כלים מיוחדים. אוקיי? מה שבעצם זה אומר זה שאם אתם רואים שקראתם לפונקציה ואיפשהו במקום פתאום משתנה שלכם לא כאן השתנה ואתם בכלל לא נגעתם בו, תחפשו מה קורה עם המשתנים, איזה משתנים יש לפניו ואחריו. זה לא תמיד אומר. שום דבר לא אומר תמיד שום דבר. הרבה מאוד פעמים זה אופטימייזר שהוא רואה שאתה מפסיק באיזושהי נקודה, אתה מפסיק להשתמש במשתנה, הוא מקצה את אותו מקום למשתנה אחר. אני מדבר כרגע על כל שאני מדבק אותו. בדרך כלל כשאתה מדבר קוד אתה לא מתחיל לקבל אותו עם אופטימיזציות, כדי שלא יקרו לך קוד. לפעמים קורה לך מצב שהקוד עובד מצוין בלי אופטימיזציות, פתאום הדלקת את אופטימייזר, קורה. זה גם יכול להיות, אבל בדרך כלל אני מניח שזה באג של האופטימייזר. לא, זה דרך כלל באג שלך. זה יכול להיות בעיה של מריחת עיקרון שלא התגלתה, ועכשיו פתאום כן נתגלה, בגלל שהוא סדר. זה נכון. כי באמת במשנים לוקאלים עם הסדר במובטח. יש באגים אפילו יותר גרועים, כשאתה מריץ אותם סתם זה הם מתגלים, כשאתה מריץ את זה עם ולגריינד או עם דבאגר הם לא מתגלים. נכון, כי ולגריינד משנה את כל הצורה שבה המלוק עובד. למשל, כשאתה עובד עם ולגריינד אז כל בלוק זיכרון מוקצה במקום רחוק מהבלוקים האחרים, ואז גם כשיש לך מריחת זיכרון, הפרוסס שלנו אף, למשל. ולגריינד אבל תופס. הוא אמור לתפוס את זה, כן, אבל אתה יכול גם להגן למצבים שבהם... אני יכול לראות לך דוגמה למשהו מוזר שקרה לנו מזמן, כי זה בכלל המוזר. תוכנית שכתבנו אותה בלי ולגריינד, לוקח לה לרוץ המון המון זמן, מולטים אותה בוולגריינד, נגמרת תוך פחות משנייה. זה אמור להיות להפך, כמובן. זה אמור להיות להפך, כי ולגריינד אמור להיות התוכנית שלכם. מה שהסתבר זה שכשאתם עושים סליפ למספר מאוד מצומצם של מיקרו שניות, יש שני 10 מילי שניות, בכיף. בגלל הצורה שבה נעשה קוטקס סוויץ' בקרנל. לעומת זאת, ולגריינד, הוא עושה את הסליפ כנראה באיזושהי צורה אחרת, והוא עושה את הזמן כמו שביקשתם. אז... לא ברור לי בדיוק איך הוא עושה את זה, כיוון שאני ניסיתי למצוא דרך לעשות סליפ של מיקרו שניות, פשוט לא מצאתי שום דרך שעובד. סלקט. לא עובד. אתה... סלקט, ישר יש את מיקרו שניות. יש את RTC. יש... דווייס בשם RTC. מה זה קשור? זה לא עוזר לשינה, זה רק עוזר לקבל את השעון. לא, זה נותן לך גם שינה. כשאתה צריך שינה מאוד מדויקת. מאיזה פונקציה אתה ניגש בסורסים שלהם אתה מופיע שם. אתה עושה לו קריאה, כאילו... זה וויל. מה, יוקטן? טוב, במיינר, אני לא יודעת את הפרוססר למישהו אחר. לא, לא הבנתי. כשניסית לישון זמן מסוים, נגיד בעזרת סלקט. בעזרת סלקט או דו-סליפ, ניסית לישון נניח מיקרו שנייה, הוא ישן לי 10 מילי. מה זה מיקרו שנייה? זה 2-4 מילי, זה 2-6 מילי. הוא ישן 10 מילי. טוב, נראה, אוקיי. צריך ביזי ווייט, אין שינה. ורק ביזי ווייט. הייתי מצפה שהם יעשו בעצמם את הביזי ווייט. יש לך ביזי ווייט כזה, זה מה שאמרת. ב-RTC. לא, אם זה ביזי ווייט, אז זה יופי, זה גם אני יכול לעשות לפעד. אתה צריך לעשות, אין אחרת. מהפריים סלייס הוא קטן מ... זה לא קשור לפריים, זה לא פשוט. לא, פריים סלייס הוא... זה היה של טיימרים. למה? טוב. בקיצור, סתם קוריוז רק שתדעו שזה קורה. אז המקרה היחיד בחיים שלי כשנראיתי שתוכנית עם ולגריינד רצה מהר פי כמה ואיך פי 100 מה שתוכנית בלי ולגריינד. איך פי 100? בערך, עזוב, זה בסך הכל. זה לא היה מיקרו שנייה, זה היה 10 מיקרו, תעשה לי טובה. טוב 10. אל תתפוס אותי במילה, בסדר? אוקיי. הצעת עיקרון עם מלוק.
אנחנו מחזיקים זיכרון לרד מלוק, נותנים לו את הסייל של השאנק שאנחנו רוצים. כמובן שהוא מאגד את זה מסיבות של אליימנט. בפועל הוא יקצה יותר, אם אמרנו 3, הוא יקצה לנו 8. או 4. וכמובן שהכתובת שמחזיקה תהיה אליינד לשמונה בתים, כדי שנוכל להכניס לשם לונג לונג ודאבל. מה? בסדר? מה? יש משנה לונג לונג ואני משתמש בזמן האחרון לא מעט, מאוד שיבושי. אפשר בעיקרון לקחת את הכתובת שמלוק החזיר לי, לשמור אותו בנניח באינט פוינטר, ואחרי זה יותר מאוחר אני יכול לעשות איזה קאסט לבית כוכבית ולגשת לזה בתור בית בודד, וזה באופן עקרוני יעבוד, פוטר לבית. בית כוכבית קיים בסיטי שם. לא בית, סליחה, סליחה. שער. זה היה מודד שער, סליחה. רק הוא שקף. קומפיילר לא תפס. קומפיילר שלי לא. ולרש לה בית בודד. באופן זה, קוני, זה יעבוד לי כל מה שאני לא מנסה לעשות קאסטינג לטייפ שהוא גדול יותר מהטייפ המקורי, שאותו הקסטי, וכמובן שאין לי בעיות אליימנט. בדרך כלל כשאני הגשתי לדאטה יותר קטן, אז אין בעיות של אליימנט, כי כדור של אליימנט יותר... זה שעות אליימנט פחות גבוהות. זה גם מרמז שמה שנשמע בתוך השאנקים בזיכרון של אליימנט מרצה לי, זה בעצם... זה משהו דמיוני לחלוטין. אין שם אינט. אני פשוט החלטתי שזה שאני חושב לקרוא אינט, אז עכשיו יש שם אינט. אבל זה לא שיש שם משהו שהוא הופך להיות אינט. רק הקונצ'ר. אז כל הנושא של עבודה עם קאסטים וכן הלאה, זה עובד פשוט כי אין שם אינט. There is no spoon. במיוחד בשביל חמאס. עכשיו אני רוצה לשחרר זיכרון, אני משנה לפרי. ופרי, מה שהוא עושה, משחרר אותו, מוסיף אותו לליסט של הזיכרון הפנוי שלי, וזה לא משנה אם זה ליסט, או שזה טרי, או שזה בדי בלוק סיסטם, או כל דבר אחר, הוא מוסיף את זה בחזרה לשמה. ודבר מאוד חשוב, הפוינטר שעברתי לפרי נשאר להצביע על הכתובת שהוא כמו שהוא הצביע לפני כן. פרי לא יקסטי אותו. אתה מעביר פוינטר ואתה אומר לו תעשה פרי לפוינטר, ואתה אומר לו תעשה דליט לפוינטר, הוא משחרר את הבלוק, הפוינטר ממשיך להכיל את הכתובת. אבל דילית אתה יכול לעשות את פעמיים, לא? לא, אתה לא יכול לעשות את פעמיים. אתה יכול לעשות את דילית של מה? זה משהו אחר לחלוטין. מה המסקנה? מה המסקנה החשובה מהדבר הזה? אין המסקנה לשמוע לי פה, שאני צריך להגיד אותה בעל פה? לא? זה כתוב בתחתית. זה כתוב באיזשהו מקום. תחזור אחר? לא. אם היית אקסידנט, אני אצטרד. תגיד. בקיצור, המסקנה מאוד פשוטה, עשיתם פרי לזיכרון, ישר ושימו פה בגמל. הרגוצה שלא תהיה. אתם מדברים אחרי בטעות שחרר אותו פעמיים, אתם מדברים בטעות אחרי זה לגשת אליו אחרי ששחררתם אותו, כל דברים מסוג הזה. שימו שם נעל, תעשו דבר כזה, תוכלו ישר תקרוס לכם, ואתם תראו את הבאג ישר כשהוא קורה. לא תשימו שם נעל, נכון, הרווחתם כמה מיקרו מילי ננו שניות, אבל אתם תפסתם אחרי זה כמה שעות בימים הדיבאגים. פתאום תשים if the debug, שים שם נעל. העלות זמן המפתח של ה-if defים האלה היא יותר גבוהה מאשר לקנות את ה... אבל אם זה בינר לופ, סימן שעשית משהו בסדר לכל... זה גם כדי שאנשים שעושים את זה, אבל להגדיר מה קורה פרי זה נשמע לי דבר ש... אכזר למדי. לא, לא רק אכזר למדי, להגדיר משהו שאנשים מכירים דוקטור א', להגדיר אותו שהוא עושה ב'. לא, פרי באותו גדולות. זה לא רעיון גדולות טוב. כן, אבל מי שעושה לך חפים לא יודעים. בקיצור, כרגע שאתם עושים את זה, תכלס מומלץ לעשות את הדבר הזה, זה הזמן שלוקח זה זניח. ברוב המקרים, להסיב נעל לתוך משהו זה לא מה שיגרום לזכות שלכם לעבוד לאט מדי. אוקיי? המלוק והפרי שעשיתם הם הרבה יותר בזבוז זמן. בדיוק, אם יש לכם מקום שיש לכם ממש לופ מאוד טייט וזה, אתם צריכים לעשות דבר כזה, אל תשתמשו במלוק ופרי. אז בקיצור, אל תחשבו שבזבוז, זה גם מעריך את הקוד וזה, אוי, לא טוב זה. תאמינו לי, חוסך זמן, חוסך מדי בלגן. גם יותר ברור עכשיו שהפוינטר הזה אסור להשתמש בו. גם מי שקורא את הקוד, זה ברור לו. פקודת מכונה אחת והמאבד, בסך הכל. לא בדיוק, זה גם גישה לזיכרון וכתיבה. קסום, אקסי, כאילו. זה יושב לך בטוח. ורייץ מול הקש, וכן הלאה. יושב לך בטוח. אז מה שאמרתי, בעיות שיכולות לקרות לנו עם דבר כזה, בגלל החוסר איפוס, דאבל פרי, שחררנו זיכרון, שחררנו אותו פעם שנייה, והשחרור השני כמובן ימרח לנו איכשהו את המקוש של מלוק. אלא כן עשו לנו ממש מיד את הפרי הכפול, ואז אולי במקרה זה מבצע פעולה שהיא זהה לחלוטין פעולה הראשונה, ולכן לא תרגישו את זה בכלל. תלוי בשיטה. תלוי בצורה שזה עובד, ברור.
לגשת לזיכרון שעשיתם לו פרי לפני שעשיתם מחדש, וזה יכול למשל לדחוק קצת לא שומע לו, כי ניגשתי אליו למקום שבא לו להשתמש בו, למשל, כי דרסתי את הפרויקט של נקסט שלו שנמצא שם כבר. יכול להיות מצב שאני ניגשתי לזיכרון הזה אחרי שכבר עשו לו רילוקיישן, ואז אני מורח לי מקום אחר בתוכנית שלי. כל מיני דברים מאוד מאוד נכונים יכולים להיות קוד בקצוע מבאגים של שחרור לא נכון מפרי. אז עשו דבר, זהו, פה זה רשום סוף סוף. עוד דבר מאוד חשוב, זה כמו שעשיתם מפרי, לא מאופס. מה שהממורי מנג'ר עושה בסך הכל בבתים הראשונים שלו, שם את המידע שלו בבוקקיפינג, וכל השאר הוא לא מגיע. זה נשאר בדיוק אותו דבר. ואז ייתכן מצב שתיגשו לזיכרון שלא שחררתם, ששחררתם אותו כבר, זה לא יכן תקין לחלוטין, תזכו בדיבאג ותראו שכל הנתונים בסדר. פרט להתחלה. פרט לזה שבהתחלה זה משוחרר. בריא גם לעשות, לכן בריא גם בהתחלה של כל סטראק לשים איזשהו מג'יק שאתה קובע אותו כשאתה מקצה את הסטראק. זה גם שיטה שמשתמשים בה, כן. לשים איזשהו מג'יק ממנו בהתחלה. ואלטריינג עושה משהו דומה לזה. בכן עושים את זה נכון. לא בכל מקום אתה תעשה את זה, כי מה שיש לך חיסרון שזה כבר דורש גם זיכרון. ולא תמיד אתה יכול לעשות את זה חייזה. זה פשוט תלוי בסיטואציה שבה אתה נמצא. לפעמים אתה בכל מקטר את המג'יק הזה, לזרוק את ה... לא, סלו, לא, אל תתחיל דינמיק טייפי. כן, דבר. אחת הדוגמאות הקלאסיות האלה של פרי ואחריו שימוש, אז אתה נותן לבן אדם נגיד לכתוב קוד נאיבי של לשחרר רשימה מקושרת חד כיוונית. הוא פשוט עושה לו לאב, הוא עושה פרי ומיד אחר כך הוא עושה פרי שווה פי נקסט. והקטע שזה עובד לו תמיד נכון, עד שהיא מתחילה להיות כמו תצרדת בתוכנית, ואז פתאום בין נפעולה לזה, מישהו אחר משתמש. כן. עושים לתרדת, זה יעבוד תמיד נכון את כל זה. לא נכון. יש מערכות הפעלה, שבהן הוא עושה אינוולידציה... שימו לב שהוא השמיד את המילה אסורה. שבהם הוא עושה ממש מיד אינוולידציה, שאתה מקבל מוכנים מוזרים אחרים כשאתה קורא. זה בדיוק מה שדברים מובל גרדוסית. אגב, זה מוביל לעניין הזה, אגב, רק נקודה קטנה, יש איזשהו פרויקט שמנסה להריץ את ולגרנד על גבי UML. אגב? יוזר מוד לינוקס. יוזר מוד לינוקס. כדי שיוכלו לעשות ולגרנד לקרנל של לינוקס. היהלום שנקרא ולגרנד. זה השקף האחרון, נגמור את זה תוך שתי דקות. כמו שאמרתי, אם הייתה איתי יכולה לתת לכם רק הצעה אחת לחיים שלכם בתור דוס מיתנים, ולגרנד הייתה העצה. כל השעה זה רק פרשנות. אם אתם עובדים על לינוקס ואתם עובדים על אינטל 32 ביט, רק בקומוניציה הזאת כיום, אתם יכולים להשתמש בוולגרנד. מי שעובד בוולגרנד לא עשו לו עדיין פרוט לשום סביבה אחרת, וגם לא נראה לי שיעשו לו בזמן הקרוב, כי עדיין עובדים עליו הרבה שיעבוד טוב בסביבה הנוכחית. ולגרנד היא תוכנה שהיא GPL, שבאופן אוטומטי מזהה מיליון סוגים של בעיות זיכרון, דליפות זיכרון, שחרור כפול, שחרור של זיכרון שלא יצאתם אף פעם, שחרור של זיכרון שכבר... טוב, כפול כבר אמרתי. אי שחרור זיכרון זה דליפות, מה שאמרתי. מקרה שבו אתם גלשתם מגבלות של מערך, מקרה שבו אתם גלשתם מגבלות שמשתנה, מלא סוגים של מערכות זיכרון הם עושה. באופן עקרוני, התוכנה הזאת היא כמו כל התוכנות האחרות מהסוג הזה, מה שהיא עושה בעצם היא קוד בזיכרון שאתם מקצים אותו עם מצב בלוק הרבה יותר גדול, ומסביב לו מסמנת באיזושהי צורה את הסימנים המתאימים, ובין כל שתי גישות בזיכרון היא מכניסה קוד משלה שבודק נכונות, למשל, שאם היה רייט, אז שהרייט הזה היה למקום הנכון. אוקיי? או לחלפין... אם אתם הולכים לעשות ריד, הוא בודק, הוא עושה באונד צ'קינג. כל לחלופין היא מבקשת ממערכת ההפעלה שתחטוף אינטראפט. לא, זה עושה electric fence. ו-electric fence, זה תוכנה נורא ותיקה שקיימת כבר מ-87, עוד יותר, הבעיה המרכזית איתה זה שהיא משתמשת, הבעיה הייתה שהיא משתמשת בפיצ'רים של מערכת הפעלה, וכתוצאה מזה היא עובדת סופר לאט, היא מבזבזת המון זיכרון, היא מקצה פייג זיכרון עבור כל הקצה שאתה עושה, והיא עושה את הבדיקה רק מצד אחד. אז אתה יכול לצאת את פעמיים, פעם אחת מצד אחד, פעם אחת מצד שני, כדי לדעת שאני הולך מריחות. מי שעובד ואין לו ולגרנד, והיא לא יכולה להיות ולגרנד, טוב, תריך לי electric fence, זה המינימום האפשרי, וזה לא מוצא כל דבר. בגלל הצורה שהוא עובד, לא כל דבר הוא מוצא. ולגרנד עובד בצורה הרבה יותר יעילה, בקטע הזה. עכשיו... בשביל
להראות שוולגרנד הוא לא היחיד בשוק, במערכות הפעלה אחרות. תוכנה החופשית היחידה הקיימת זה וולגרנד, כל אחרות מסויות. זה לא נכון. חינם? חופשית, GPL. יש תוכנה אחרת, מי שנגזר רום זה לא יכול להיות בוולגרנד, הם פטרול. עובד בלינוקס וברוב ביוניקסים, לא יודע אם הוא עובד בווינדוס, זה לא מעניין, אבל ביוניקסים ובלינוקס הוא עובד על כל הארכיטקטורה. אני לא יודע, אחד הדברים ש... לאיזה רמה הוא מגיע? מה? לאיזה רמה הוא מגיע? השם הוא קרדי, אני לא זוכר... אני אתן לך מה הוא עושה, וזו השאלה המעניינת. יש לו... זה לא מי שמספק לפלייסמנט, למלוק ולכל מה שעושה אלוקציות למיניהם. אז זה ספרייה, נכון? זה ספרייה. גמרנו, תשכח מזה, זה לא יכול לעשות מה... זה מכניס קוד בכל גישה לזיכרון? זה מכניס קוד, זה לא עושה אינסטרומנטיישן מלא של הקוד. אוקיי, אוקיי. עכשיו ברור לי ההבדל. זה ההבדל המרכזי, אין פרודקט, אז קראתי להם ככה, וזה... זה כמו... זה כמו ימד, וזה כמו... איך אומרים? זה שינו? גנו צ'קר? לא, איך נקרא הדבר הזה? תוכנה, ספרייה שגם כן נודע לי לעשות בגלל זיכרון כאלה. דימי מלוק, אני חושב. לא, זה משהו אחר. יש דימי מלוק, כלומר, למצוא את הדליפות. יש מיליון ספריות, כולן דפוקות. הן טובות לדליפות. לדליפות, כן, לדליפות אתה יכול להשתמש בהן. ודברים שקשורים ללוקציות הוא בודק לא דליפות. הוא שם לך מרקרים בצדדים. לא, גם הוא בודק פרי של פרי כפול. בפרי הוא כותב רנדום פאטרנס. נכון, אבל הנקודה היא... אבל הבעיה איתו, שבגלל שהוא לא עושה את זה כל הזמן, אז הוא ימצא לך שגיאה לא תמיד ורק מאוחר. נכון. אז היתרון כאן זה שהוא מוצא את השגיאה ישר כשהיא קורית. אני עבדתי, ניסיתי לעבוד כל מיני עבוד לעשות את זה. זה מה שחסר לי, מה וולגרנד שונה מהצ'קרים האחרים שאני מכיר? אינסטרומנטיישן, אינסטרומנטיישן, אינסטרומנטיישן. זה שעושה אינסטרומנטיישן אחרי כל סטור. כן. זה לא מעט בסדר גודל את הריצה? זה מעט בצורה משמעותית, אבל עדיין זה... מי שהצליחו להפיע את KD מתחת לוולגרנד. כן, וולגרנד, אגב, הסיבה שוולגרנד נעשה טוב... אני יודע שהם השתמשו בזה. זה לא סתם שהשתמשו בזה. הם עשו את וולגרנד למשהו. בתהליכים בין אדם אחד עבד עליו, ויש עליו, וKD החליטו שהם רוצים לבדוק עם תוכנה כזאת את התוכנה שלהם, או את וגן, והם שלחו מלא מלא פאצ'ים, ופתאום בבת אחת תוכנה של חודש וחצי, וגן נעשה מתוכנה לא שמישה, לתוכנה סופר שמישה. וזה עובד לך לקרות ב-C וגם ב-C++, יש תמיכה בסרדים שהולכת ומשתפרת, בהתחלה היו כל מיני בעיות, הבעיות עכשיו מצטמצמות עם זה. הוא מחליף לך גם את כל הספרייה של הסרדים במשהו משלו. ומה שהוא עושה הוא, פשוט, אתה רוצה לרצת את וולגרנד לתוכנית, אין בעיה, וולגרנד מינוס מינוס ליקצ'ק שווה יס כדי שיבדוק דליפות, כי בדיפות הוא לא בודק דליפות. מינוס מינוס מים קורא לזה שווה 15, כי מה שקורה זה שהוא מראה לכם את הסטאק, בכל מקום שיש פריחה הוא מראה לכם את הסטאק. בדיפות הוא מראה רק 4 פריימים, שזה בכלל לא מספיק לשום דבר. אז תמיד תריצו אותו עם 15-20 תלוי בתוכנית שלכם, אם אתם עובדים ב-KD ואתה צריך 50, אבל... ואחרי זה התוכנית שלכם והפרמטרים שלה. ומה שהוא עושה הוא פשוט ממליץ, ולסטארט ארור, אם אני לא טועה, הוא שופך הודעות. קודם כל הוא הודעה שוולגרנד עלה, ואחרי זה מתחיל לשפוך לכם, כאן הייתה invalid read of size 4, ואז זה כותב לכם את הסטאק, ואז הוא אומר לכם, הכתובת הזאת שוחררה, והוא אומר לכם גם איפה היא שוחררה מקודם, מראה לכם את הסטאק שבו ביצעו את השחרור. ואז אתם ישר רואים, אוי, זה אידיוט אני, למה שחררתי את זה שם ולא מחקתי אותו מתוך הליסט שלי, למשל? מראה לכם מצב שאתם מנסים, גולשים מתחום של מערך, אתם כותבים ארבע בתים אחרי בלוק שהוקצה במקום הזה וזה וזה. עכשיו, יש סדרה שלמה של סוגים של שגיאות שהוא מורה לכם, וצריך להתלמד מזה. כלומר, להריץ את וולגרנד לתוכנית, לעשות באגים בכוונה, ולראות איזה דוטו נותן לכם, כי מי שלא רגיל לעבוד עם כלים כאלה, אני פשוט עבדתי לפני זה עם פיוריפיי, ולכן זה היה לי די טבעי המעבר. זה מאוד מאוד דומה. פיוריפיי אבל עושה את הסטאק, היא לא עושה את זה. לא, פיוריפיי עושה בדיוק מה שוולגרנד עושה. וגם חינם, ופיוריפיי עולה אלפי דולר. בצד שני, פיוריפיי לא רץ על לינוקס, אתם יודעים, ידוע, הם לא עשו לרפורט ללינוקס עדיין. וגם רץ על לינוקס. רק על לינוקס. רק על לינוקס, רק על לינוקס. למערכות הפעלה אחרות יש פתרון, חברה בשם בורלנד מספקת פתרון יותר זול. מותר להגיד בורלנד בהרצאה הזאת? באונד צ'קר. באונד צ'קר. לא, סליחה, לא באונד צ'קר. באונד צ'קר של בורלנד. באונד צ'קר, אגב, הוא סופר, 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 סופר איטי. מערכות הפעלה אחרות. באונד צ'קר, אגב, הוא סופר איטי, מטרח. יש איזה כלי של בורלנד. יש איזה כלי של בורלנד בשביל לינוקס. קליקס, כן. קייליקס. קייליקס, כן. יש יותר מיכל. אז מותר להגיד בורלנד. בקיצור, להשתמש בוואגן, להשתמש בו, ולהשתמש בו, ולהשתמש בו, על כל דבר שאתם כותבים, אתם חפצי חיים, מה שנקרא.
הוא מדפיס המון דיזל, המון output, אז מאוד מאוד נוח לעשות איזה pipe t לתוך פייל, ואז שיהיה לכם גם למסך וגם לפייל. אם אתם יודעים את בש, אז תעשו 2 גדול מ-ampersand, כי זה start error ולא start output. בקיצור, תריסו אותו לתוך פייל, תקראו את הקובץ, ואל תתעסלו. עכשיו, לפעמים הוא מודיע לכם לשגיאות שמחדות לכם, שגיאה בתוך SQL library. אני משתמש בקסרסיס לעשות פרסים של XML, יש שם באג בפנים, אז הוא מודיע את כל פעם השגיאה שם. עקרונית, אפשר לעשות שם סופרש, לא, אני לא יכול לתקן אותה. אין לי זמן. לא, זה לא קלוס סורס, אבל אין לי זמן ואין לי כוח לזה. לפחות הדעת עליהם על זה? תריצו ולגריינד על הכל? בטח יודעים. לא זו נקודה. הנקודה היא שהרבה מהם מגיע לשגיאות שאנחנו גם יודעים שהן לא שגיאות בעייתיות, שהן לא מפריעות, נכון, במטריה לזה, אבל השגיאה הזאת אנחנו יודעים שבפועל לא גורמת לשום בעיה. צריך נורא מציג כל פעם לראות את זה, האופן עקרוני, אפשר לעשות שם סופרשן. לסמן לו באיזושהי צורה, אף לא ניסיתי לעשות את זה עדיין, להגיד לו את השגיאה הזאת והזאת, אל תרגיל אותה, פשוט תתעלם ממנו. בדיפולט אגב הוא עושה סופרשן אוטומטית לכל מיני... באגים, כשאתם מקמפלים אותו אצלכם, אז הוא בודק, אוקיי, אתם עובדים X פריק כזה וכזה, טוב, אני יודע שיש את הבאגים א' ב' ג' ד' שהוא כל פעם מוטיע עליהם, נשים להם סופרס אוטומטית. אתם עובדים GCC 296, הנה רשימת הסופרשן אוטומטית ל-GCC, כי הוא עושה כל מיני דברים מוזרים עם הגישה מחוץ לסטאק פריים וכל דברים מוזרים כאלה. אז בואו נשים לסופרשן אוטומטית. אז אפשר לעשות שם עוד סופרשן, והכלי הזה... נכון, בוא נניח שתוכנית ככה רצה במשך 10 שניות ועם ויימן היא תוכנית במשך 100 שניות, אבל בלי ויימן ייקח לכם עוד 1,000 שניות לדבר אותה. אז תעשו את זה לכם את החשבון, מה אני אצלח לכם. אני סתם זאת מספרים לתת... כל נתונים בדקות זה היה עוד, זה היה סביר, זה נהיה הרבה יותר סביר. 1,000 שניות זה גם דקות. לא, 10 דקות, 100 דקות ו-1,000 דקות זה נשמע הרבה יותר סביר. אין בעיה, בסדר. בקיצור, אז זהו, זה המסקנה, זה הדבר שאתם עושים לגבי מההקצאה הזאת. יש לי שנקרא ויגן, תורידו אותו, תקפלו אותו, תקראו את ההלפ שלו, תסתכלו גם איך הוא עובד. בן אדם שעבד עליו, עבד עליו בשם 5 שנים, עד שזה הגיע למצב שהוא הגיע אליו, וזהו. נקסט. יש לי משקים דרך אגב לוולגריינד שבא יחד איתו, זה חלק מאותה ערכה שעושה קאשגריין, לא יודע אם אתה מכיר. קאשגריין זה וולגריינד, זה לא... לא, זו אותה תוכנית, אבל הוא עושה אוסף. מה שהוא עושה, הוא עושה סימולציה של העבודה עם הקאש, ומאפשר לכם לעשות אופטימיזציה של השימוש בקאש באינטל 32 ביט. בדיוק. ובגרסה החדשה של וולגריינד מסיים לך גם הל גריינד ועוד כל מיני דברים כאלה שעושים... זה ב-CVS עכשיו. הייתה תוכנית כזאת. מה עושה את הלקריים? אני ראיתי, הסתכלתי פשוט, כשהכנתי את השקפים שם, הלכתי להסתכל בדף שלהם שוב פעם, וראיתי שהם הוסיפו עוד כל מיני דברים שם שעושים... אני לא זוכר מה זה, זה נראה נורא מעניין, זה נמצא בסיגייס כרגע, וזה אפילו כמעט עובד. זהו, זה משהו שנועד לזהות מקרים של רייסים. זה סיורית נשרדת. זה לא סקיורטי. לא סקיורטי. לא כל דבר בחיים זה סקיורטי, אלון, לפעמים אתה רוצה שאתה חושב שאתה תעבוד. אז בקיצור, יש עתיד לוויגן, וויגן ממשיך להתפתח ולהתקדם הלאה ולעשות דברים שאני גם לא ראיתי את התוכנות המסחריות הזאת. זהו, יש כאן, ההרצאה הזאת הייתה מבוססת על טוטוריאל שנכתב במשך שנה ומשהו על דיון זיכרון. יש פה מלא שגיאות שאני צריך לתקן אותן, שאין לי בזמנו כתב לי. ויש כאן תוכנית של וויגן, מי שרוצה להוריד משם את התוכנה, גרסה האחרונה 1.04 גרסה יציבה האחרונה. עושים לי איזה גרסה אחת ויש שם משהו וכדי מרוס גם הביתה ויאללה, קפל.